מתחילים בסייעתא דשמיא, פרשת בראשית, חומש בראשית. הייתי רוצה לעמוד בתחילת השיעור על דברים נפלאים שאמר האדמו"ר מקלויזנבורג, האדמו"ר מצאנז, זכר צדיק וקדוש לברכה, בשנה אחת, בשעה שהוא סיים את יום שמיני עצרת, יום שמחת תורה. הריקודים של שמחת תורה נמשכו כמעט עד הלילה. הוא ערך את שולחנו הטהור מיד לאחר סיום הריקודים, ובעצם השולחן נמשך עד לאחר צאת החג. כשהסתיים השולחן הטהור של סעודת שמיני עצרת, יצא החג, והוא נשא דברים בענייני שמיני עצרת ושמחת תורה לקראת הימים הבאים עלינו לטובה. אמר האדמו"ר מקלויזנבורג, כל אחד ואחד מרגיש כיצד הוא התרומם והתעלה באותם 52 ימים שהיו לנו החל מראש חודש אלול ועד סיום החגים. 30 יום בחודש אלול, יש לנו ראש השנה יומיים, שהם כוללים מתוך מערכת של 10 ימי תשובה, שמסתיימים ביום הכיפורים. גם יום הכיפורים עצמו, יש ערב יום הכיפורים, יש תפילת ערבית, כל נדרי, תפילה זכה, ולאחר מכן מגיע תפילת נעילה, שזה שיא השיאים של תפילת יום הכיפורים. לאחר מכן 4 ימים שבין יום הכיפורים לחג הסוכות, ימים מרוממים מאוד. ולאחר מכן 7 ימי חג הסוכות, מסתובבים סביב הבימה עם 4 המינים. ומגיע יום הושענא רבה, נפרדים מחג הסוכות, עוברים את העבודה של הערבה בהרחבה גדולה, מנהג הנביאים. ומגיע החג שהקדוש ברוך הוא נפרד מאיתנו, כמו שכתוב בחז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, עשו לי סעודה קטנה בכל יום ויום, היו מקריבים פרים רבים כנגד 70 אומות, סך הכל הפרים שהקריבו בזמן שבית המקדש היה קיים, היו מקריבים 70 פרים כנגד 70 אומות, ובכל יום פוחת והולך, כמו שאומרת התורה. מגיע היום שמיני עצרת, אומר הקדוש ברוך הוא, יצרו עמי עוד יום אחד, נשאר עוד יום אחד ביחד, רק אנחנו, ואנחנו מביאים פר אחד, פר אחד הוא כנגד עם ישראל, וידוע לכולם מה שכותב הרמ"א מפנו בחידושים שלו, שאברהם אבינו אמר, ואנוכי עפר ואפר. אמר הרמ"א מפנו, אמר אברהם אבינו, אנוכי עפר, אני גם ראש לכל האומות שבעולם, זה אברהם אבינו. אז יש לו גם עניין של עפר, עפר זה עין פר. ואנוכי עפר, אני גם אחראי על העניין של 70 פרים, וגם אפר, גם אחד פר, הוא כנגד עם ישראל. אז זה מלא, ואנוכי עפר ואפר. יש לנו את 7 ימי חג הסוכות שבהם מקריבים 70 פרים, וזה כנגד העניין של עפר, ולאחר מכן מגיע עוד יום אחד שהוא כנגד אפר. אומר הקדוש ברוך הוא, עשו לי סעודה קטנה, והקדוש ברוך הוא מתייחד איתנו, וזה העניין של שמיני עצרת. ובעצם משם והלך, עד הזמנים הנוספים שנשוב בעזרת השם אל הימים הנוראים והמרוממים הללו שעברו עלינו ועל כל ישראל לטובה, תארך שנה שלמה, ובעיקר בשנה הבאה שהיא שנה מעוברת, אז זה שנה מלאה, זאת אומרת 12 חודש עד שנשוב ונגיע אל אותם ימים מרוממים של ראש חודש אלול. אמר האדמו"ר מקלויזנבורג, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הפנייה שלנו, הסיום שלנו בחג, מסתיים מתוך שמחת תורה. לשם מה זה נעשה? מה העומק שבמשמעות שבדבר? אמר האדמו"ר מקלויזנבורג משל מאוד יפה, והמשל הזה באמת תופס כל לב. אמר האדמו"ר לקלויזנבורג, היה בעבר, היה רופא, והרופא הזה היה מאוד מאוד מסור לפציינטים שלו. היה רופא, לא רופא עם ברמה גבוהה, היה רופא מאוד עממי, רופא מאוד מבין, אבל מסור מאוד מאוד לילדים שלו, מאוד מאוד לפציינטים שלו. יום אחד הציעו לרופא הזה, כך אמר אדמו"ר מקלויזנבורג, הציעו לו
להיות, לעשות השתלמות בבית חולים מאוד גדול בארצות הברית. הרופא שקל אם לקחת את זה או לא, לאחר שהוא חשב, הוא חשב שזה יעזור לו מאוד, גם במרפאה שלו, הוא החליט לקחת את התפקיד. שנה שלמה הוא אמור להיות בהשתלמות בארצות הברית, הוא אמור לבוא ממלא מקום, לשעות במרפאה במקומו. טוב, הוא שם שלט, הוא אומר, החל מתאריך זה וזה, אני עוזב, ולא יהיה כאן שנה שלמה, יהיה כאן ממלא מקום, שימלא את מקומי, אבל מי שרוצה פניות מיוחדות, בשבועיים האלה שאני נמצא כאן, עד שאני עוזב, אפשר לבוא לבקשות מיוחדות. אמר אדמו"ר מקלויזנבורג, אחד המטופלים של אותו רופא, היה חולה מאוד מאוד קשה. החולה הזה לא היה איבר בגוף שעבד באופן עצמוני. בכל איבר בגוף היה נתמך על ידי תרופות. הלב נתמך על ידי תרופות, לחץ הדם על ידי תרופות, הכבד עם תרופות, הלבלב עם תרופות, הכליות עם תרופות, המעיים תרופות. בקיצור, היה לוקח כל בוקר כמה וכמה כדורים, כך חזר על עצמו בכל יום, והרופא הזה התמסר אל הפציינט הזה באופן מיוחד. בכל אחד מהתרופות שנתנו לו, כל אחד, זה שרופא שמטפל בלב לא מבין בנושא של כליות, זה שמבין בכליות לא מבין בלבלב, כל אחד דחף לו תרופה אחרת, הרופא תקח את התיק שלו באופן אישי, ישב עליו, בדק איזה תרופות שמערכת אחת לא מזיקה לשנייה, נתן מזה חצי כדור, מזה רבע כדור, מזה כדור וחצי, בדק, טיפל, מצא, איזן אותו, הבן אדם עמד על הרגליים, כל דבר עבד עם תרופה, אבל עבד, הבן אדם חי ותפקד באופן נפלא. הוא מגיע כדרכו מדי חודש בחודשו לקבל את מלאי התרופות, נכנס אל הרופא, רואה שלט שהרופא כותב שהוא אמור לא להיות פה בשנה הקרובה. עיניו חשכו. הוא נכנס אל הרופא, אומר, דוקטור, אתה עוזב אותי? אם אתה לא תהיה פה, אני מבין שאני יכול ללכת להזמין חלקה. היא בעיה הכי קטנה, אם חס וחליל אני מקבל בחורף דלקת ריאות. אם לא יהיה פה רופא שידע לאזן את התרופות וייתן לי אנטיביוטיקה לא מתאימה, הוא מיד מערכת אחת בגוף תפקיף לתפקד, ואחריה כל הגוף ייכנס לסחרור. נגיע לקריסת מערכות וגמרתי את החיים שלי. הרופא מיד מרגיע אותו, אומר, תשמע ידידי היקר, אני רוצה לומר לך, כשקיבלתי על עצמי את התפקיד, מיד חשבתי על שתי פציינטים, אתה ועוד פציינט אחד, מאוד מורכבים, חולים מאוד מורכבים, שאמרתי, מה אני עושה איתם, איך אני ממשיך לשרת אותם, גם כשאני לא אהיה כאן. אמר הרופא, תשמע, בשבילכם, רכשתי כדורים מיוחדים. כל קפסולה כזאת עולה 250 שקל. כל קפסולה. זה קפסולה, מה שנקרא בשפה שלנו, הוא מאסטר. מאסטר זה פועל לכל המחלות. רק היות וזה כדור כל כך יקר, וצריך לקחת ממנו מינימום 10 כדורים, אז כל מחלה זה 2,500 שקל. אף קופה לא מוכנה לממן את זה. אבל היות ואני עוזב, רכשתי לך שתי קופסאות מהתרופה הזאת, אם חס וחלילה תהיה בעיה, אתה רואה שאתה נהיה חולה, יש דלקת ריאות, אתה מקבל את זה דלקת אחרת, ואתה חושש, הרופא לא יודע מה לעשות כדי שתרופות לא יפגיעו אחת בשנייה, אתה מתחיל לקחת את הכדורים האלה. זה המאסטר שיפתור לך את כל הבעיות כולם. אמר אדמו"ר מקלויזנבורג בדמעות, רבותיי, עזבנו ימים כל כך מרוממים, היה לנו ראש השנה, היה לנו יום הכיפורים, היה לנו חג הסוכות בצילה דמהמנותה, היה לנו שמחת תורה, שמיני עצרת, התייחדנו עם הקדוש ברוך הוא לסעודה האחרונה, חבוקה ודבוקה בך, עוזבים, נכנסים לימים, ימי החולין, חורף ארוך של 7 חודשים, נכנסים לימים של תרדמת חורף, נו איפה הימים המרוממים האלה, איך נפרדים מהחגים האלה? אומר האדמו"ר מקלויזנבורג, סובבה השגחה עליונה, שמסיימים חומש דברים ומתחילים בסייעתא דשמיא חומש בראשית. ואומר הקדוש ברוך הוא, הנה, מתחילים מחדש בראשית. זה הקפסולה, זה המאסטר לכל הבעיות. הנה, בראשית מרומם אותך מחדש, להתחיל מחדש. מתחילים בסייעתא דשמיא את חומש בראשית. עם מעשה האבות סימן לבנים, עם בריאת העולם, עם כל מה שנעשה כאן. ואתה יוצא מתוך החג הזה דבוק בתורה. התורה היא המענה לכל הבעיות שיש לאדם. בעולם כולו, אם אדם נתקל בזה בעיה, יסתכל באורייתא, תסתכל בתורה. התורה נותנת מענה לכל הבעיות שיש לאדם. ולכן אומר האדמו"ר מקלויזנבורג, הימים שבהם אנחנו נפרדים, נפרדים דווקא מתוך שמחת תורה.
על סיומה של תורה, והשמחה הגדולה שיש לכל אחד ואחד שהוא זכה בסייעתא דשמיא, לסיים את התורה, חומש דברים, פרשת וזאת הברכה, ומתחילים מיד, באותו יום, מתחילים מיד חומש בראשית, אומרים המפרשים, אפילו לא אומרים קדיש, בין סיום וזאת הברכה לבראשית. למה לא אומרים קדיש? כיוון שהשטן עוד יכול לקטרג, אומר, תראה, הם עושים הפסקה, והולכים עכשיו מי יודע מה לעשות. אומר, שמה, לא מפסיקים, גמרו וזאת הברכה, מיד לוקחים ספר אחר, לא אומרים קדיש, אומרים קדיש רק אחרי שגומרים בראשית, לפני שקוראים את המפטיר, אז אומרים קדיש. ריבונו של עולם, אנחנו לא מפסיקים, אפילו לא רגע אחד, סיימנו וזאת הברכה לעיני כל ישראל, מיד בראשית ברא. לפני שנתחיל, בעזרת השם, רק עוד נקודה, הערה אחת, לאור הדברים האלה. אחד הפיוטים ששרנו בשמחת תורה, זה סיסו ושמחו בשמחת תורה, ותנו כבוד לתורה. שואלים המפרשים שם על הפיוט הזה, למה כתוב סיסו ושמחו ולא שמחו וסיסו? בדרך כלל, הססון, השמחה תמיד מגיעה לפני, שמח זבולון בצאתך. השמחה תמיד מגיעה קודם. אותו דבר מצאנו גם במגילת אסתר, שזה המקור ליהודים, הייתה אורה ושמחה וססון בעיקר. וכל מדינה ומדינה, אשר דבר המלך מגיע שמחה וססון ליהודים. קודם כל מגיעה שמחה ואחרי זה ססון. אם ככה נשאלת השאלה, אז מדוע הפייטן בחר קודם כל לכתוב ססון ורק לאחר מכן שמחה? לא שהשאלה כל כך קשה, כי ססון ושמחה, שניהם לשונות של שמחה. אשר ברא ססון ושמחה, אתה מוצא גם בנישואים קודם כל את הססון ואחרי זה שמחה. השאלה לא כל כך קשה, אבל אם כל זה, כשיש לך תירוץ טוב, אז התירוץ טוב עונה על הכל ביחד. הגאון מבינה אומר ששמחה זה כשאדם יוצא לדרך, וססון כשהוא חוזר מהדרך. כשאדם יוצא לדרכו הוא שמח, אדם נוסע לחוץ לארץ לעשות עסקים הוא שמח, כשהוא חוזר ומצליח אז הוא מלא בססון, לא בשמחה. כשהוא יוצא הוא בשמחה וחוזר. מאיפה הוא לומד את זה? הוא לומד את זה מפיוט שאנחנו אומרים בשבת קודש, במזמור של יוצר אור, כתוב על המאורות, כתוב שמחים בצאתם וססים בבואם, עושים באימה רצון קונם. אז שמחים בצאתם, כשהם יוצאים הם שמחים, כשהם חוזרים בשלום הם ססים. אם ככה, אומרים המפרשים דבר נפלא ביותר. אם שמחים בצאתם וססים בבואם, יוצא כשחוזרים, זה ססון. אז יוצא שמסיימים דבר וחזרת בשלום, אז זה בא קודם הססון. אומר הפייטן, סיסו ושמחו בשמחת תורה. למה סיסו ושמחו? קודם כל סיסו, שסיימנו ספר דברים, אז זה סיסו, אנחנו חזרנו ברוך השם בשלום, השלמנו את המעגל, אז קודם כל בא סיסו. לאחר מכן מגיע שמחו, אחרי זה מגיע שמחה על ההתחלה, אז לכן שמחים בצאתם, כשיוצאים לדרך אנחנו שמחים. אז יש לנו כאן שילוב מושלם של א' כל ססון, על זה שברוך השם סיימנו בסייעתא דשמיא חומש דברים, וגם שמחים על זה שאנחנו מתחילים בסייעתא דשמיא פרשת בראשית, חומש בראשית, החומש העיקרי והראשון שיש לנו בחמישה חומשי תורה. לפני שנתחיל לדבר על חומש בראשית, שכולנו יודעים מה שגילו לנו רבותינו, שכל מה שכתוב בספר בראשית, הכל הוא סוד. אין לנו פשט, קודם כל צריך לדעת שהסוד, החומש הזה, הפרשה הזאת בעיקר, היא כולה סוד, והסוד הוא הפירוש הפשוט, זה תורת הסוד. בדרך הפשט מאוד קשה להסביר את פרשת בראשית. ורבי ירוחם ממיר כבר עומד על זה בהרחבה, לא הזמן כרגע להתעכב על כמה הערות נפלאות שלו. לפני שנכנסים לדבר על חומש בראשית, הייתי רוצה רק לעמוד על נקודה נפלאה שכותב בעל חובת הלבבות. בעל חובת הלבבות, כשהוא מדבר על תחילת החומש, הוא אומר שישנה בעיה שבני אדם בדרך כלל יש להם את מה שנקרא בשפתנו גרסא דיינקותא סביב חומש בראשית ופרשת בראשית. זה חומש שלמדנו אותו בכיתה א' וב' וג' וד', וכל שבוע ושבוע קיבלנו מרבותינו את הגרסא דיינקותא, ולרוב האנשים נשארו מקובעים בגרסא דיינקותא שקיבלו, הוא בא בפירושים שנאמרו אז, זה נשאר אצלהם בליבותיהם וזה חקוק עד היום בליבותיהם. בא בעל חובת הלבבות בשער חשבון הנפש, אני לא אקרא את כל המאמר כי הוא ארוך מאוד, מי שירצה יעיין בדבריו בפנים, אנחנו רק רוצים להוציא שורה אחת שקשורה אלינו לכל אחד ואחד מאיתנו.
ראוי לך להתחיל בחוזק שכלך והכרתך לעיין בספר תורת האלוקים וספרי נביאיו כמי שלא למד בהם מעולם. אומר לנו בעל חובת הלבבות, ראוי לבן אדם שאתה מתחיל ללמוד חומש, אל תבוא עם הגרסא דינקותא שלמדת. תתחיל מזה, כאילו בחיים שלך לא למדת את זה. אתה פותח חומש ואתה מתחיל בראשית ברא אלוקים, ואתה מיד שואל את עצמך, מה זה בראשית? מה זה בראשית? עלינו לשבח לאדון לכל, לתת גדולה ליוצר בראשית. היוצר, קוראים לו בראשית. מה זה יוצר בראשית? מה זה המילה בראשית? למה כשרצו ללמד את תלמי המלך את התורה, אז לא כתבו בראשית ברא אלוקים, כתוב אלוקים ברא בראשית, כי אחרת יגידו שבראשית ברא את אלוקים. אתה מתחיל ללמוד, תתחיל ללמוד, כמו האדם שמתחיל פעם ראשונה. אתה מתחיל בו בכמה? ארבעה אבות נזיקין. או, תתחיל מיד. מה זה ארבעה? מה זה אבות? מה זה נזיקין? למה אבות? למה הם נחשבים אבות? מה המקור שלהם? כמו שאתה מתייחס לגמרא, שאתה לומד את הפעם ראשונה, אתה לוקח אבות אטומות, אתה לוקח אבות מלאכות, אתה מתחיל מההתחלה, כאילו לא למדת את זה. אין לך גרסא דינקותא על משניות מסכת כלים. אתה לומד מסכת כלים, אתה פותח דף חדש, אתה מתחיל ללמוד מסכת כלים, אתה יודע מתחילתה, כדבר שלא למדת מעולם. כך אומר בעל חובת הלבבות, דע לך, שאתה מתחיל ללמוד חומש, תפתח את החומש, כאילו בחיים שלך לא למדת. מה תרוויח? ואל תנוח, אומר חובת הלבבות, אל תנוח דעתך על מה שנתברר אצלך בתחילת לימודך, אלא תבע עליו את נפשך כמי שמתחיל בו. אל תבוא עם מה שלמדת כבר, אומר, זה אני מכיר כבר, למדתי את זה, כבר הבנתי את זה, הכל בסדר גמור. לא, תתחיל מההתחלה, כאילו לא למדת את זה מימיך. אם כך תתחיל, מבטיח בעל חובת הלבבות, אז ייראה לך מסודות התורה וסודות החכמים, מה שאי אפשר להשיגו מצד לימוד המלמדים אותך בתחילת ענייניך. אתה תגיע להבין את סודות התורה ואת הסודות התמונים בה, מה שלא יכלת לקבל כשהיית בגרסא דינקותא. לכן הוא אומר, תתחיל מנקודת אפס, אתה לא מכיר את זה, אתה מתחיל מההתחלה, בראשית. למה הוא מתחיל בבית ולא מתחיל באנוכי השם אלוקיך? למה הוא לא מתחיל באלף? תפתח מדרש אותי עוד רבי עקיבא, תלמד את הסוגיה על תומה. למה? תלמד את הדברים על פרטיהם. מה זה בראשית? מה זה יוצר בראשית? יוצרנו יוצר בראשית, אתה אומר במודים דרבנן בכל פעם. אז מה זה יוצרנו יוצר בראשית? אתה מבין שכל דבר ודבר קשור לבראשית, אתה יודעת מה זה בראשית? מה מונח בבראשית? מה זה המילה בראשית? כשאתה מתחיל, אז אם אתה בא, אתה מיד מתחיל בזה, מתחיל בבריאת העולם, מתחיל בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אתה מתחיל, מדלג מיד על ההתחלה. אבל אם אתה מתחיל מההתחלה, אתה לומד את זה כמו סוגיה תלמודית, אתה לומד את זה מההתחלה כאילו דבר חדש, אתה לומד אותו כמו שצריך. אומר בעל חובת הלבבות, אם אתה רוצה לדעת איך עליך ללמוד את פרשת השבוע, פרשת שבוע צריכים ללמד בלי יסודות שאמרת פעם, מתחיל אותה מההתחלה. אדם שמתחיל אותה מההתחלה, כל ההבנה שלו בכל המושגים בתורה הם מושגים אחרים לגמרי. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, הייתי ברשותכם רוצה לעמוד על נקודה אחת בתורה חדשה. היות וציווה אותנו בעל חובת הלבבות להתחיל הכל מבראשית, אז אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה נפלאה שקשורה לעניין הבראשית, לא במילה עצמה בראשית, אלא דווקא אני רוצה היום בסייעתא דשמיא לעמוד על חטא אדם הראשון. זה הנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו היום, במבט חדש לגמרי שמצאתי בספר שנקרא יערות דבש, בשתי מקומות בספרו, ואחריו בקודש ברבינו בחיי, או לפניו בקודש רבינו בחיי, רק את רבינו בחיי ראיתי אחרי שראיתי את היערות דבש, ובעצם הוא כותב את מה שכותב היערות דבש על פני 4-5 עמודים, כותב רבינו בחיי בשלוש שורות, הוא מסכם את הכל ממש בשלוש שורות קצרות, כותב את זה, וכמובן שאתה קורא את זה ברבינו בחיי, אתה לא יורד לעומק הדברים, רק אחרי שראית מה כותב היערות דבש, הדברים מובנים הרבה יותר טוב, ועל פי זה גם נבין גמרא, פליאה של ממש, במסכת חגיגה, והכל כשאתה מתחיל את הכל מחדש, אז הכל נראה אחרת לגמרי. לפני שאני אתחיל, אני רוצה להקדים הקדמה. אין לנו שום השגה מה זה האדם הראשון. אין לנו השגה ואין לנו הבנה, וכמו שהגמרא אומרת במסכת שבת, אם ראשונים כמלאכים אנו כבני אדם, ואם ראשונים כבני אדם אנו כחמורים, ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר ורב חנינא בן דוסא. ללכת לדבר על הראשונים, אז אומרים חז"ל הם מלאכים, זה הראשונים, אני מדבר על הראשון. זה לא ראשונים, אני מדבר על הראשון, מספר אחד בבריאה, האדם הראשון,
יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. אז כאן הפער עם ראשונים, אם אתה אומר ראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם, לדבר על אדם הראשון, צריכים לדעת שאנו כחמורים ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר. הפער בינינו לבין אדם הראשון הוא פער של 5,776 שנה. הפער של בינינו הוא פער שהאדם הראשון הוא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. הקדוש ברוך הוא יצר אותו. ויות והקדוש ברוך הוא יצר אותו, אז כל אחד מבין שהמעלה הרוחנית של אדם הראשון היא פי כמה וכמה יותר גבוהה מכל אחד ואחד אחר. אז לכן אנחנו רוצים קצת לעמוד על עניין אדם הראשון, רק להקדים לו הקדמה. כולנו מכירים את הגמרא במסכת בבא בתרא. הגמרא בבבא בתרא דף נ"ח אומרת הגמרא שרבי בנאה הלך לציין מערות קבורה. הוא פתח את המערה של יעקב אבינו, התבונן בה, משם עבר למערה של יצחק אבינו והתבונן בה, עבר למערה של אברהם אבינו, והגיע למערה הראשונה, מערתו של אדם הראשון. הוא פתח את המערה לא לצורך מחקרים ארכיאולוגיים, הוא פתח את המערה כדי לבדוק את העומק של המערה, כדי לדעת עד היכן הטומאה בוקעת ועולה, כי הם היו קבורים בתוך מערה. אומרת הגמרא, כשהוא פתח את קברו של אדם הראשון, יצא בת קול ואמרה, בדמות דיוקני הסתכלת, בדיוקני עצמה אל תסתכל. יצא בת קול ואמרה לו, אל תעיז להסתכל באדם הראשון. למי הכוונה בדמות דיוקני הסתכלת? אומרת הגמרא, הכוונה ליעקב אבינו. דשופרי די יעקב, מעין שופרי די אדם הראשון. היופי של יעקב אבינו היה מעין היופי של אדם הראשון. האדם הראשון הוא היה יפה, כיוון שהוא נברא על ידי הקדוש ברוך הוא מושלם. אז אם הוא בצלם אלוקים עשה את האדם, אז מילא החזותו, צורתו של אדם הראשון מושלמת, כי הוא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. אומר רבי בנאה, כשפתחתי את המערה, ראיתי את עקבו של אדם הראשון. את העקב שראיתי, העקב ראיתי. האור שיצא מהעקב של אדם הראשון, מסנבר את השמש. האור הרוחני שיצא מהעקב של אדם הראשון, צריך לדעת שמדובר על עקב, זה החלק הכי נמוך שבאדם. המצוות שאדם דש בעקביו, זה החלק הכי נמוך. אומר רבי בנאה, ראיתי את העקב שלו, העקב שלו מקהה גלגל חמה. המדרש בפרשת אחרי מות אומר התנחומה, נקרא את הדברים בפנים. רב לוי בשם רב מנסיה אמר, תפוח עקבו של אדם הראשון היה מכה גלגל חמה, ואל תטמע. בנוהג שבעולם אדם עושה שני דיסקרין, עושה שתי קערות, אחת לו ואחת לבן ביתו. אחת הוא עושה בשבילו ואחת הוא עושה בשביל בן ביתו. של מי הוא עושה נאה? לא שלו. את היפה ביותר הוא עושה בשבילו. את הפחות יפה נותן למישהו אחר, אבל בשבילו הוא עושה את הכי יפה. כך, אדם הראשון נברא לתשמישו של הקדוש ברוך הוא, וגלגל חמה נברא לתשמישן של הבריות. אם תשמישו של הקדוש ברוך הוא, אם החמה כך מסנברת, אז ודאי שאדם שהוא תשמישו של הקדוש ברוך הוא, ודאי. לא כל שכן שיהיה תפוח עקבו של אדם הראשון מכה גלגל חמה. ומה אם תפוח עקבו מכה גלגל חמה? ממשיך המדרש, קלסטר פניו של אדם הראשון, על אחת כמה וכמה. אם זה האור שיצא מהעקב של אדם הראשון, ואני מדבר על העקב של האחר החטא, אנחנו מדברים שהוא ראה אותו אחרי שהאדם כבר חטא. אם זה ככה היה נראה העקב שלו, אומר המדרש, על אחת כמה וכמה זי ותואר פניו. גמרא, חגיגה י"ב, אומרת הגמרא, אדם הראשון לפני החטא, קומתו מהארץ ועד השמיים. קומתו של האדם הגיע מהארץ ועד השמיים. כל אחד מבין שאין הכוונה במימד גשמי, לא הכוונה שהגובה הגשמי שלו היה מן הארץ ועד השמיים, זה דבר שהוא בלתי אפשרי. הכוונה למימד רוחני, הרוחניות שלו מילאה את כל העולם כולו. לאחר החטא, אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא הנמיך אותו, הנמיך את קומתו, אומרים חז"ל במדרש, הקים אותו למאה אמה. הקטין אותו למאה אמה, תשת עליי כפיך, הקדוש ברוך הוא שם על היד והניח את קומתו למאה אמה. מאמה זה גם די גבוה, זה 60 מטר גובה. 60 מטר גובה זה הכוונה, שוב, למטרים רוחניים, לא למטרים גשמיים, אלא לדברים רוחניים. בגמרא, סנהדרין דף נ"ט,
אומרת הגמרא, מיד שנברא האדם הראשון, לא היה הרבה זמן, כיוון שאדם הראשון לאחר שהוא חטא, אז זה כבר לא היה שייך. בשביעית הוא נברא, בשמינית הכניס אותו לגן עדן, בתשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח. אז זה יכול להיות או בשעה השמינית, או בשעה התשיעית, כי בעשירית הוא כבר חטא. אומרת הגמרא סנהדרין נוטט, רבי יהודה בן תימא אומר, אדם הראשון מיסב בגן עדן היה, והיו מלאכי השרת צולים לו בשר ומסננים לו יין. מאיפה היה בשר בגן עדן? איך הותר לאדם הראשון לאכול בשר? הרי ידוע לכולם שאסור לאכול בשר רק אחרי שנוח יצא מן התיבה, אז הותר לו לאכול בשר היות והוא טיפל בחיות. אני לא נכנס לסוגיה הזאת כרגע. זה שוב, כדי להתחיל ללמוד מבראשית, לא כמו שלמדת בגרסא דינקותא. צריכים ללמוד את זה מהעומק, אז צריכים לדעת מה כתוב כאן. בכל אופן, מלאכי השרת צלו לו בשר והשקו אותו ביין, סיננו לו יין. אומר המדרש רבה, בראשית רבה, פרשה ח', אמר רב הושעיה, בשעה שנברא אדם הראשון, כולם טעו וחשבו שהוא הבורא, וקראו לפניו קדוש. קראו לפניו קדוש, היו בטוחים שהוא הבורא יתברך. עד כדי כך שרשי במדרש אומר, לפי שנברא בצלם אלוקים, והיו סבורים שהוא השכינה. הנבראים ראו אותו, הזיף שהתואר הפנים שלו היה כזה מהיר, שחשבו שמדובר בשכינה. מתי סילק הקדוש ברוך הוא את הדעה של המלאכים ואת הדעה של הנבראים, שהוא הנברא, שהוא כביכול הבורא יתברך, הפיל עליו תרדמה. והיות והפיל עליו תרדמה, בשעה שהוא הוציא ממנו את הצלע, אז לכן ראו כולם, מי שיושן לא יכול להיות אלוקים. למה? כי כתוב בפסוק, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, הקדוש ברוך הוא אין לפניו שינה. אם אין לפניו שינה, אז למילה, מי שיושן לא שייך לעניין האלוקות, ולכן הפיל עליו תרדמה והוציא ממנו את הצלע, אומרים לך, אז ידעו כולם שאין הכוונה שהוא כביכול האלוקים שקוראים לפניו קדוש. בפרקי דרבי אליעזר פרק י' א', כתוב שבשעה שהוא נעמד על רגליו, וקומתו לפני החטא הייתה, כמו שאמרנו, קומתו הריחונית הייתה מהארץ ועד השמיים, כל הנבראים קראו לפניו ברך ואמרו שהוא האלוקים. אמר להם אדם הראשון, אתם טועים בכתובת, לא אני האלוקים. בואו אני ואתם ונשתחווה בפני מי שאמר והיה העולם. מיד עמדו כולם והשתחוו לצד מזרח ואמרו את הפיוט הבא, השם מלאך קירות לבש, לבש השם עוז יתעזר. וזה השיר של יום, שאנחנו אומרים ביום שישי בשבת, מה השיר של יום? השם מלאך קירות לבש. למה אומרים אותו ביום שישי? כי זה המילים שאמר אדם הראשון לאחר שהוא נברא. זה המזמור, השם מלאך קירות לבש. האדם הראשון נברא אחרון למעשה בראשית. הוא היה סיום למעשה בראשית, וחזל שואלים למה באמת הקדוש ברוך הוא סיים איתו, אף על פי שעוד נעשו כמה וכמה פריטים בערב שבת בין השמשות, וביניהם אתונו של בלעם, ביניהם אילו של יצחק אבינו, אבל אני מדבר על נבראים נוספים שנבראו, אבל האדם היה אחרון למעשה בראשית. בגמרא, במסכת סנהדרין, אומרת הגמרא, למה הוא נברא אחרון למעשה בראשית? מונה הגמרא כמה סיבות. אחד, שלא יאמינים אומרים, שותף היה לקדוש ברוך הוא מעשה בראשית. שלא יגידו שהיה לו שותף, כי אם האדם היה בהתחלה, אז מי שאומר, הוא עזר לו. לכן הוא נברא אחרון למעשה בראשית. שתיים, כדי שייכנס למצווה מיד, שמיד ייכנס השבת, ויוכל להתכונן לשבת, השבת ייכנס מיד, מיד לאחר שהוא נברא. דבר אחר, אומרים חמדש, כדי שייכנס לסעודה מיד, כדי שהכל יהיה מושלם. תשובות נוספות בחזל, שאם תזוח עליו דעתו, אם אדם יקבל מצב רוח, שהוא באמת נברא גדול, אומרים לו, תשמע, תירגע, כיוון שאתה אחרון למעשה בראשית. יתוש קדמך, שלשול קדמך, אומרים לו, תשמע, יתוש נברא לפניך. אז תירגע, אל תתגאה. אם אתה מתגאה, אומרים לו, תשמע, יתוש הקטן הזה שעוקס את האנשים בכל לילה, הוא נברא כאן לפניך, שלא תזוח עליך דעתך. אז בכל אופן, למדנו מכאן עד כמה האדם הוא מרומם. בדרשות של המהר"ל, בדרשה לשבת הגדול, הוא עומד על דברי חז"ל, שחז"ל אומרים למה נברא האדם ביום שישי, משום שהאדם נברא מן השמיים ומן הארץ ביחד. רש"י מביא שביום הראשון נברא השמיים והארץ, אז יש גם נציגות גם לשמיים וגם לארץ. וככה בכל יום יש נציגות לאחת מהן. שמגיע ליום שישי, אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני בורא אותו, או מן השמיים, או מן הארץ,
תהיה קנאה במעשה בראשית. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ברא אותו גוף מן הארץ ונשמה מן השמיים, וכך היה הימים מחולקים בין השמיים ובין הארץ, שלא תהיה קנאה במעשה בראשית. אומר המהר"ל בדרשה לשבת הגדול, האדם הוא ההשלמה של הבריאה. זה שהוא נברא מן השמיים ומן הארץ, הוא מאחד את כל הבריאה כולה. כי רצונו של הקדוש ברוך הוא שיהיה איחוד של שמיים וארץ, והאדם הראשון הצליח להביא לכך שהשמיים והארץ יהיו מאוחדים, וזה מעלתו של אדם הראשון. זאת אומרת שהאדם הגיע לשלימות המקסימלית שאפשר לברוא אדם, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו, הקדוש ברוך הוא ברא אותו גבוה רוחני מן השמיים והארץ, אין לנו השגות בכלל. אדם הראשון לאחר החטא, עקב רגליו מכה גלגל חמה. ללמד אותנו כמה האדם הרוחני הזה, כמה הוא היה מרומם. עם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, הייתי רוצה להתחיל לעסוק בניסיון להבין את חטא אדם הראשון. מי שחושב את הגרסא דינקותא, שהנחש בא ופיתה את חווה, ראתה כי טוב העץ למאכל וכי תאווה לעיניים, הוא חושב שהכוונה שהיא ראתה קיווי ומאוד מצא חן בעיניה לאכול קיווי כי מאוד רוצה את זה, או מנגו, ומאוד מוצא חן בעיניה את זה, זה תאווה לעיניים, והנחש אמר לך, כדאג לך. כל אחד מבין שהדברים הם לא כפשוטם. אמנם חז"ל אומרים לנו ארבע דעות, מה היה העץ, דעה אחת במרן מסכת ברכות דף מ', סנהדרין דף ע', אומרת הגמרא, דעה אחת חיטה היה, דעה אחת גפן היה, דעה אחת היה תאנה היה, והמדרש מוסיף עוד דבר, אתרוג היה. אבל כל הדעות מבינים שמדובר כאן בעץ לא פשוט, מדובר כאן בעץ הדעת טוב ורע. זה לא היה עץ כפשוטו כמו שאנחנו חושבים, גפן היה, היה שם ענבים מזוג ברלינגו, אני יודע משהו שזה עומד באיזה, שיוצאים איזה ענבים של אמר הדריזלינג. מדובר כאן, גם אם מדובר בחיטה, חיטה מביאה דעת לאדם, כמו שכתוב בחז"ל. גם אם מדובר בתאנה, צריך לדעת שתאנה מתייחדת בעניין של נוצר תאנה יאכל פריה, וכשמדובר בגפן, מדובר ביין השמור בענביו מששת ימי בראשית, אלה דברים גבוהים. אנחנו יכולים לפרש אותם כפשוטם, אבל כל אחד מבין שיש כאן כוונות מיוחדות, ובעיקר כשמדובר על האתרוג, ידוע לכולם מה שהגמרא אומרת במסכת סוכה, שהאתרוג הוא היה פרי שטעם עצו ופריו שווה, הוא לא שינה מציוויו של הקדוש ברוך הוא ביום השלישי, שהקדוש ברוך הוא אמר להוציא טעם העץ וטעם הפרי שווה, כל האילנות שינו, ולכן בשעה שנתקלל האדם נתקללה גם האדמה. מדובר כאן באילן שהיחיד מכל האילנות כולם שלא שינה, והוא האתרוג, ולכן מביא המדרש דעה נוספת שזה אתרוג. אנחנו בעזרת השם רוצים לעמוד במבט באמת נפלא בסייעתא דשמיא, לנסות ולהבין מה מונח כאן. אז אנחנו נלך כפי שאמרנו במשנתו ובתורתו של היערות דבש בשני מקומות בספרו. נפתח בעזרת השם בחלק ב' דרוש ט' לזין אדר, יום פטירתו של משה רבינו, ואנחנו נראה בהמשך איך זה מתקשר גם למשה רבינו, כל עניין עץ הדעת, איפה זה מתחבר למשה רבינו, ובעזרת השם נגיע אם נספיק, אז גם נתחבר גם לעניין מרדכי היהודי והמן הרשע, כי גם הם קשורים לפרשה של עץ הדעת טוב ורע, כמו שכולנו מכירים את הגמרא במסכת חולין, שהגמרא שואלת המן מן התורה מניין, אומרת הגמרא המן העץ אשר ציוויתיך לבלתי אכול ממנו אכלת, זה המן בתורה. מה פתאום עשו שם את המן? אז צריך לדעת שהמן קשור גם כן לעץ הזה. אז אנחנו מבינים שעץ הדעת טוב ורע שייך גם הוא לפרויקט הזה של חטא עץ הדעת. אז בואו נתחיל בעזרת השם ונלמד כמה וכמה סוגיות בש"ס עם פסוקים בנביאים, ונראה כיצד הדברים מתחברים, ובסייעתא דשמיא יש לנו אור חדש בכל עניין חטאו של אדם הראשון, ונבין מה עומק החטא, מה הוא רצה, מה חתר אדם הראשון, מה רצה הנחש להביא אותו, ובעזרת השם נראה כמה נספיק עד סוף השיעור. בדרוש ט' לזין באדר, חלק ב', שואל היערות דבש, יש להבין מה ראה אדם הראשון לעבור על מצוות השם? מה פתאום אדם הראשון עבר על מצוותו של הקדוש ברוך הוא? וביותר, שאלה נוספת, חווה אמרה לנחש, אלוקים אמר, אל תאכלו פן תמותון. ולא אמרה מה שאמר אדם הראשון. אדם הראשון לא אמר תמותון, אדם הראשון אמר מות תמות. כך אמר הקדוש ברוך הוא, ביום אוכלך ממנו מות תמות. הוא לא אמר תמותון. והנחש אמר,
לא מות אמותון. הנחש אומר לה, לא מות אמותון. כי יודע אלוקים כי ביום אוכלכם ממנו ונפקחו עיניכם והייתם כאלוקים, יודע טוב ורע. ויש להבין, למה הוסיף הנחש מות אמותון? הרי היא אמרה, הקדוש ברוך הוא אמר תמותון, אז מה אתה אומר לא מות אמותון? תרי מיתות. רמה דחווה לא אמרה רק אחד. וגם, איך רעז כל כך הנחש להכחיש מאמר הבורא? הקדוש ברוך הוא אומר ביום אוכלך ממנו מות אמותון, מות תמות. אומר הנחש לא תמותו, אין לכם מה לדאוג. אתה משקר? הקדוש ברוך הוא אמר, אתם תמותו, מה אתה אומר לא תמותו? אני לא נכנס לשאלה שכתוב בחז"ל והרמב"ן מביא את זה שהנחש לא שיקר. הנחש לא שיקר. אומר המדרש, שלושה דיברו אמת ונענשו. בדרך כלל אדם אומר אמת, הוא לא נענש. שלושה, אומר המדרש, הרמב"ן מביא את זה, שלושה דיברו אמת ונענשו. הראשון זה הנחש, השני זה המרגלים, והשלישי זה דואג האדומי. והרמב"ן מביא דברי מדרש, שלושה אמרו אמת ונענשו. אחד אלה שמדברים אמת זה הנחש. כאן הוא שואל, איזה אמת? הוא שקרן, הוא אומר לחווה, הקדוש ברוך הוא אמר, תמותו, אין לכם מה לדאוג, לא תמותו, אין לכם מה לדאוג. אם הקדוש ברוך הוא אומר, תמותו, מה אתה אומר, לא תמותו? שאלה נוספת הוא שואל, ואדם וחווה, איך מלאם ליבם להאמין לנחש יותר מהקדוש ברוך הוא? אם הקדוש ברוך הוא אומר, מות תמותון, איך אתם מאמינים לנחש שאומר, לא תמותו? הקדוש ברוך הוא היה בורא שלכם, אומר לכם, תמותו, ביום אוכלכם ממנו מות תמותו. נו, אתם מאמין לנחש יותר מה של הקדוש ברוך הוא? אז זה נאות לאיש השלם כמו אדם? האדם השלם שפתחנו ואמרנו שגובו מן הארץ ועד השמיים, שהמאור הרוחני שלו שעקבו מכה גלגל חמה, האדם המושלם הזה שהקדוש ברוך הוא אומר לו אתה תמות, בא הנחש אומר אתה לא תמות, אתה הולך עכשיו לחטוא, האדם המושלם הזה, אז מילא תגיד שלושה חודשים חלפו, הוא כבר השתעמם, אולי כביכול במרכאות. אתה מדבר איתי שעתיים אחרי שהוא נברא. אתה מדבר על אדם בשעה השביעית נפח בו נשמה, בשמינית הכניסו לגן עדן, בתשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח, שלוש שעות מבריאתו לא החזיק האדם, וחז"ל אומרים שאנחנו מחכים שלוש שנות עורלה על כנגד השלוש שעות שהאדם הראשון לא יכל להמתין. מגלי עפר מעיניך, אומרים חז"ל, אדם הראשון, שאתה לא יכלת להמתין שלוש שעות, ואילו בניך מחכים שלוש שנות עורלה עד שיכולים לאכול מהעץ, כנגד אותם שלוש שעות. נו, איך זה מסתדר? ואם יש לך ספק, שואל רבנו היערות דבש, יש לך ספק, אתה לא יודע מי צודק, על זה נאמר, שב ואל תעשה עדיף. אתה לא יודע מי צודק, אז אל תאכל ואל תעשה שום דבר, אתה לא יודע אם זה או זה, שב בשקט. מה אתה הולך לוקח, אומר, אני לא יודע מי צודק, אז אני אוכל. אתה מסכן את החיים שלך, אם יש למישהו סכנה של 2%, אומרים לו, שמע, היצרן אמר שנשפך לו בתוך הרעל. נשפך רעל, מי ששותה את זה מת. בא אליך ומי שאומר, שמע, אתה תשתה, אני מבטיח לך, לא יקרה לך כלום. אם היצרן אומר לך, תמות, יש בזה רעל, אתה תמות. אז מה בא נחש, אומר לך, לא, אתה לא תמות. אתה מאמין לנחש? יש לך 2% שאתה מת, לא 2% שאתה מת, אתה אומר, עזוב אותי, לא ישתה, אני אשתה מים מינרלים, לא שותה את זה. אז איך יכול להיות שבא הנחש, אומר לך, אתה לא תמות, הקדוש ברוך אומר, אתה כן תמות. הנחש אומר, אתה לא תמות, אתה מאמין לנחש ולא לקדוש ברוך הוא. פלא מופלא. אם הנחש אומר אמת, פירוש הדבר, שמה אמר הקדוש ברוך הוא? אתם תמותו. בא הנחש אומר, אתה לא תמות. אומר הרמב"ן, והנחש דיבר אמת. אז תחליט, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה תמות, הנחש אומר, אתה לא תמות. איך זה מסתדר? טוב, אלה השאלות שמתוהה היערות דבש, לומד את התורה מחדש, פותח את פרשת חטא אדם הראשון, פותח אותה, מתחיל ללמוד את זה מחדש, לא בגרסא דינקותא. איך מתחיל ללמוד את הסוגיה? טוב. עד כאן שאלותיו שמופיעות כפי שאמרנו בדרוש לזין באדר חלק ב' דרוש ת'. אני עובר ברשותכם ליערות דבש אחר. הוא מופיע בחלק א', הדרוש הזה קצת אולי יותר מוכר, כבר דיברנו עליו פה כמה וכמה פעמים בכל מיני וריאציות, אנחנו רוצים להתחיל איתו ובעזרת השם בסיום השיעור נחזור בחזרה אל היערות דבש הקודם. הגמרא במסכת בבא בתרא בדף עין ד' אומרת הגמרא, רבא בר בר חנה חזי למתי מדבר דא וגנו אפרקד ודמו כמבסמון. אומרת הגמרא שרבא בר בר חנה הלך במדבר, פגש אותו ישמעאלי אחד ושאל אותו אם הוא רוצה לראות את מתי המדבר, תא ואח ולך מתי מדבר, אתה רוצה לראות מתי מדבר? הוא אומר כן.
ראיתי אותם, אומר רב אבא בחנה, כולם שכבו על הגב והיו נראים כמו שיכורים. אומר הרשב"ם במקום, היו כמו שטויי יין ופניהם מצוהבות. היה להם פנים מחייכות. אתה מדבר על מאות שנים שחלפו מזמן דור המרגלים עד רב אבא בחנה, מאות שנים, כמעט למעלה מאלף וכמה שנים. בכל אופן, הוא רואה אותם ורואה אותם שהם מחייכים. א' כל כתוב בחז"ל שכל מי שעמד במעמד הר סיני לא אחזה בו רימה. כל מי שהיה במעמד הר סיני תולעת לא אחזה בו. כולם היו שלמים, הוא פותח את הקברים שלהם, כולם שוכבים על הגב ונראו כמו שיכורים. שואל היערות דבש, אומר מה זה, מה חז"ל באים להגיד לנו כאן? מה אכפת לנו אם נראו כמו שיכורים או נראו כמו לא שיכורים? הגמרא לא מספרת סתם סיפורים, הגמרא יש לה איזו מטרה להוכיח את זה. חוץ מזה, מה הגמרא באה להגיד לנו שגענו הפרקת? ודאי שכל אחד, כל המתים שוכבים על הגב. אם אתה קובר אותם לאפר, זה קבורת חמור. אז מה החידוש הגדול שהם שכבו על הגב? ודאי ששכבו על הגב. מה הוא רוצה כאן להגיד לנו? פגשתי את מתי המדבר, הם שכבו על הגב ודמו כמבסמו. יש כאן איזשהו מסר שרוצה רב אבא בחנה להעביר לנו. שאלה נוספת, הוא מביא פסוק בספר ירמיהו, פרק למדה לפסוק חפתת. לעתיד לבוא, בזמן מביא השמישייה תתקנו, בעזרת השם זה יהיה בקרוב ממש, כפי שנמסר לנו, דיברתי עם אחי בערב חג הסוכות, הוא היה בדרשה ביום הכיפורים בבית כנסת, איפה שהוא מתפלל, דרש שם אחד מתלמידי ישיבת לייקפוד מלפני 50 שנה. והוא אמר שם בדרשה שהוא שמע מפיו של הרב נתן וייכצוויגל, זכר צדיק לברכה, היה משגיח של ישיבת לייקפוד בארצות הברית, שאמר לפני 50 שנה, הוא תמך את דבריו בפסוק, ואמר, ביום שבו כוחות של רוסיה הנחתו בסוריה כדי להילחם לצידם ולעזור להם, תגידו לתושבי ארץ ישראל שהם יכולים להתחיל ללבוש בגדי שבת, כי ביאס מושיח בדרך. כך אמר לפני 50 שנה. אחי אמר לי את זה, תשמע, כל היום כיפר היה נראה אחרת לגמרי, אחרי דרשה כזאת. טוב, בקיצור, אז אותות בעזרת השם, כולנו נלבש בגדי שבת, אנחנו כבר לבושים ברוך השם, כולנו מחכים לרגע הזה שבעזרת השם יתגרו אלו באלו, אמריקה ברוסיה, ובעזרת השם הוא בא לציון גואל במהרה בימינו אמן. מה שנוגע אלינו, אומרת הגמרא, לעתיד לבוא, כשיבוא משיח תתקנו, לא יאמרו עוד אבות אכלו בוסר ושיני בנים תיקנה, כי אם איש בחטאו ימות, לעתיד לבוא לא יהיה יותר מצב כזה שהאבות אכלו בוסר והילדים יסבלו. אין דבר כזה, מי שאכל הוא יסבול. שואל הספר, שואל היערות והשתימה, הוא אומר, אני לא מבין. לעתיד לבוא, הרי למדנו מסכת סוכה, כל הציבור כאן למד, סיים מסכת סוכה בחג הסוכות, נאמר שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא ישחוט את היצר הרע. ובלוויה הזאת כולם בוכים, צדיקים בוכים ואומרים איך כבשנו, ורשעים בוכים איך לא כבשנו, אז אין יותר יצר רע. אם אין יותר יצר רע, אז מה זה לעתיד לבוא אומר? לא יאמרו עוד ערבות אכלו בוסר ושינים בנים, אלא איש בחטאו יומתו. איזה חטאו הוא שואל? הרי לעתיד לבוא ישחטו את היצר רע, אם אין יצר רע, אז מה זה אכלו בוסר? לא אכלו בוסר. ומה פתאום הבוסר פה הוא המשחק? שאלה נוספת הוא שואל, מלאכים חוטאים או לא חוטאים? כולנו יודעים שמלאכים למעלה לא חוטאים. כל מה שהם חוטאים כשנמצאים למטה, הם יורדים למטה, מצאנו אצלהם חטא. ויראו בני האלוקים את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו, בשעה שבאו המלאכים לביתו של לוט. אז כתוב כי משחיתים אנחנו וננחו מתחיתתו של הקדוש ברוך הוא. כאן מצאנו שמלאכים שגו, אבל בשמיים לכאורה לא מצאנו. הוא שואל משאלה נפלאה, שאמרנו בסייעתא דשמיא גם בראש השנה וגם ביום הכיפורים, פיוט שחיבר אותו רבי אמנון ממגנצה, ושם נאמר, הנה יום הדין לפקוד על כל צבא מרום בדין. שואל הספר יערות דבש, איזה צבא מרום בדין? מלאכים לא נידונים, על מה הם נידונים? יש להם עבירות שהם נידונים. עונה היערות דבש, תירוץ נפלא ביותר. מה שנאמר שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא ישחט את היצר רע ולא יהיה יצר הרע, הכוונה ליצר הרע המורגל, הכוונה לחמדה ולתאווה, להבלי העולם הזה וכדומה. היצר הרע שמושך אותנו להבלי העולם הזה ולתאוותיו, לחמדה ולתאוות, זה יישחט. אבל יצר הרע אחד יישאר לעתיד לבוא, והוא היצר שיש גם אצל מלאכים היום. מהו היצר הזה? אמנם יש אופן אחר. מהו האופן? להיות כל חשקם ותכלית שלמותם, להשיג ולראות מראות האלוקים ומקום כבודו. ויש להם מדרגה מזמן לזן, וממהרים לרוב עוצם תשוקת העלו לעילה שלו להביט ולעלות מהר יותר, כפי המדרגה הראויה להם בזמן ולאט לאט, זהו אצלם אבון. ובזה מקבלים עונשם. אומר היערות דבש, יש מלאכים, שרפים, אופנים, חיות,
כל אחד מהם מותר לו להתקרב אל כיסא הכבוד בממד מסוים. כמה, איך? כתוב בספר רזיאל המלאך. תסתכלו ברזיאל המלאך. יש שם בדיוק איך עומדים המלאכים ואיך הם מסודרים. מלאך אחד שנמצא בדרגה כזאת, רוצה להתרומם כדי להיות יותר קרוב לקדוש ברוך הוא. מלאך כזה שמתקרב יותר לקדוש ברוך הוא, על זה לפקוד כל צבא מרום בדין. לא הותר לך להתרומם. ולגודל התשוקה שלהם, לעלות ולהתרומם ולהגיע יותר קרוב לקדוש ברוך הוא. היצר הרע הזה יישאר גם לאחר 120, גם אחר ביאת משיח צדקנו. פירוש הדבר, נהפוך אנחנו להיות נטולי יצרה של חמדה ותאווה, אבל יהיה לנו יצר ברצון להתקרב אל הקדוש ברוך הוא ולהיות יותר דבוק בו. זה היצר רע שיהיה גם לעתיד לבוא. אם כך הוא אומר, עכשיו תבין טוב מאוד. וזהו חטאם של נדב ואביהו. אומר היערות דבש, נדב ואביהו, מה כתוב בפסוק? אחרי מות שני בני אהרון בקורבתם לפני השם וימותו. אומר אור החיים הקדושם בפרשת אחרי מות, ואף על פי שידעו שבקורבתם לפני השם ימותו, לא נמנעו מלקרוב אל חיבת הקודש. הם ידעו שהם ימותו. הם ידעו שהם נכנסים, הולכים למות. אז למה הם עשו את זה? כי הם רצו להידבק בקדוש ברוך הוא. מה שמלאך עושה למעלה, אומר היער או דבש, כשהוא רוצה להגיע לפסגות, אז אף על פי שהותר לו עד כאן לעלות, אבל הוא רוצה יותר להידבק בקדוש ברוך הוא. זה יצר הרע, אם אפשר לקרוא לזה יצר הרע, זה היצר שאומר לך, אני רוצה, תידבק יותר ממה שמותר לך. אומר הספר, יערות דבש, זה מה שהיה אצל נדב ואביהו. איך קוראים לזה? חז"ל אומרים לזה, שטויי יין נכנסו. מה זה שטויי יין? אומר היערות דבש, כל אחד מבין שהוא לא לקח בקבוק יין, לא נדב ולא אביהו, שתו בקבוק יין, אמרו, תפסו ראש, נכנסו פנימה. אף אחד לא חושב שזה הכוונה. אז מה זה שטויי יין? הוא אומר, ברגע שבן אדם רוצה לטפס מהר יותר, בן אדם נמצא במצב רוח מסוים, ורוצה להגיע לשמחה, הוא רוצה לשמוח, רוצה להרגיש, לתפוס ראש טוב, אז מה הוא עושה? לוקח בקבוק יין, אני יודע איזה שנה, שותה אותו, שם בתוכו קצת סודה כדי שזה יעבוד יותר מהר, ואז הוא מסתובב לו הראש יותר מהר, מתחיל להיות בשמחה. אבל זה לא שמחה אמיתית. אתה לא נמצא שם, זה לא שמחה מובנית אצלך בפנים. לדבר כזה שבן אדם מתקרב יותר מן המידה המותרת לו, לזה קוראים חז"ל שטויי יין. עד כאן ההקדמה. דבר ראשון אמרנו, מתי מדבר, נדב ואביהו. וכן כותב היערות דבש, בקבלת שיפת השגת האלוקים אין לעלות מהר מהר, כי אז ישתקר וירדם. ולכן אמרו, במליצה שטויי יין נכנסו. וזהו חטאו של אדם הראשון. אומר היערות דבש, בוא תראה מה היה החטא של אדם הראשון. כי האדם הראשון עדיין היה קודם שבת, ולא היה ראוי להשגת השלמות של שיפת האלוקים. היה סוד אחד, שהאדם הראשון שמע מהקדוש ברוך הוא, ודווקא את זה הוא רצה. אומר לה הקדוש ברוך הוא, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. כי בעץ הזה יודעים את הסוד של טוב ורע, כיצד הם יוצאים מעץ אחד. איך יוצא פועל של טוב ורע מאדם, מיצירה שהיא כולה טוב. ולפי ששמע האדם הראשון שהעץ הזה הוא טוב ורע, ושמע שאיך מפועל אחד הטוב והאמיתי יצאו כאחד הפכים רע וטוב, והם יוצאים מעילה אחת ומתחלפים בעלולים זה לעומת זה, ביקש האדם לעלות מהר ולהשיג דבר זה על בוריו ושורשו. ובאמת דבר זה עמוק מאוד, ועניין נעלם, ואין חקר אלוקה לדעת על בוריה בלי מכשול וסייג, ואיש אשר בלתי שלם עדיין, ולא ישיגו עזר וסעד אלוה. כמעט במעט דבר ייתה בדמיון רע ובמחשבה זרה, ויגרום רע לעצמו בקצצו בנטיות. וזהו העניין עץ הדעת טוב ורע, שמתחלפים במציאות ויוצאים מאחד. והשם ידע כי עדיין לא הגיעו להשיג משגה זו עד בוריה. הם עדיין לא בשלים לזה, הם עדיין לא עבדו לעוברה ושומרה, זה עדיין לא מבושל אצלהם. ציווהו מבי יכול לאכול ממנו עד שיושם שכלו במצוות אשר נתן לו לעודה ולשומרה. אם היה מקיים את המצוות, היה מגיע. אומר הספר יערות דבש, וזהו שנקרא 50 שערי בינה. השער 50 הוא השורש להבין את כל המהות של הבריאה, כיצד יוצא הטוב והרע ממקור אחד. שנאמר, אמר הנחש, אם תאכלו מהעץ הזה מה יהיה? והייתם כאלוקים יודעי
טוב ורע. אם אתם תאכלו מהעץ הזה, תבינו את הנהגת הקדוש ברוך הוא, בהנהגה שמי ביקש לדעת אותה? משה רבינו, בחטא העגל, משה רבינו, מה מבקש מהקדוש ברוך הוא? הרי נינה את כבודך. מה הוא ביקש? אומרת הגמרא, ברכות זו זין, מה ביקש? מפני מה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. הוא ביקש לדעת את השורש. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אני לא יכול להראות לך. אני רק אביא אותך לנקרת הצור, והסירותי את כפי, וראית את אחוריי ופניי לא יראו. מה הוא הראה לו? אומרת הגמרא, הראה לו קשר של תפילין, זה מה שהוא הראה לו. אנחנו אומרים בפיוט לאחר תפילת, שחרית אחרי תפילת המוסף בשבת, קשר תפילין הראה לעניו, תמונת השם לנגד עיניו. מה יש בקשר של תפילין? מה יש בקשר הזה? אומר החתם סופר פשוט מאוד. משה רבנו, מה רצה לדעת? תראה לי נא את כבודך. איך יכול להיות שממקור הטוב יוצא צדיק ורע לו ורשע וטוב לו? אמר לו הקדוש ברוך הוא, זה אתה לא תוכל לראות. כשאתה רואה את זה לפנים, מה אתה רואה? שתי רצועות. יש לך רצועה אחת קצרה, וזה רצועה של דיני שמאל, ורצועה אחת ארוכה, ויצות של רחמים. אז יש לך חסד ודין. איך יכול להיות שמתפילין אחד יוצא, הראה לו קשר תפילין מאחורה, אומר, אתה רואה? תסתכל מאחורה וראית את אחוריי. שם אתה רואה מאיפה זה יוצא. זה יוצא ממקור אחד. המקור הזה של הקשר של התפילין, זה המקור שהרע והטוב יוצא ממנו. אבל זה שאתה רואה אותו מלפנים, אתה רואה אחד דין ואחד רחמים. אבל כשאתה רואה אותו מאחורה, מה השורש שלו? הוא כולו רחמים. אומר הפייטן, קשר תפילין הראה לעניו תמונת הוויה לנגד עיניו. הוא לא אמר תמונת אלוקים לנגד עיניו. הוויה, למה הוויה? כי המקור של הירידה, כשזה יורד מהמקור הראשון, כולו מרחמים. גם כשאתה רואה דין מקדימה, הכל זה רחמים. רוצה האדם הראשון, על היום הראשון, להגיע לסוד הזה של שער החמישים, איך אומר? אומר לו הנחש, והייתם כאלוקים יודעי טוב ורע. תוכל להגיע לסוד הכי גדול, שמשה רבינו יהיה לבקש את זה. רימוש אמר, ראי נא את כרחך, את כבודך, אמר קדוש ברוך הוא, אין בעיה, אני אראה לך. תעמוד בנקרת הצור, והסירותי את כפי, וראית את אחוריי. תוכל לראות את היציאה של עץ הדעת הטוב ורע. תוכל לראות את היציאה של הטוב והרע שיוצאים ממקום אחד. אדם הראשון רצה על היום הראשון לגעת בזה. על היום הראשון להגיע ליסוד הזה. אומר הספר יערות דבש, על פי זה תבין טוב מאוד. חזל אומרים, דעה אחת חיטה היה, דעה אחת גפן היה, דעה אחת תאנה היה. חזל אומרים שגם אם מדובר בגפן, לא מדובר שהיא לקחה אש כל ענבים ונתנה לו, אלא מה מדובר? ענבים סחטה ונתנה. וזה מדויק בפסוק, היא נתנה לי מן העץ. אומרים חזל במדרש רבה באסתר הבא, מן העץ? מן היוצא מן העץ. הדבר שיצא מן העץ נתה לי, מה יצא מן העץ? יין? אומר היערות דבש, ונקרא, ולכן אמרו חכמנו זל, כי אדם וחווה אכלו בוסר וסחטו ענבים, כי לא המתינו עד שיגמר היין בענביו. רק סחטו קודם עונתו לשתות והשקרו, הוא היין שגרם חטא אדם הראשון. היינו, רוב השגתו והסתכלותו במקומות גבוהים. רצה לטפס להגיע לפסגה לשער החמישים. ביום אחד הוא רצה לדעת טוב ורע. אני רק אסיים את הקטע הזה של היערות דבש בחלק א', כפי שאמרנו דרוש לתתבת. אומר היערות דבש, זה הפשט. שדור המדבר שטויי יין היו. פגש אותם רב אבא בחנה כולם על הגב ושטויי יין. מה הוא רוצה לומר? כתוב בספר הוא מביא, בספר ברית מנוחה, שקברות התאווה, מה היה? הם התאבו למראות אלוקים ולרוב השפעות על שלתאווה נפסקה נשמתם, כמו נדב ואביהו בקרבתם לפני השם, ושם נקברו. ואל תחשבו, אומר היערות דבש, אנשים שהיו במעמד הר סיני וראו את הקדוש ברוך הוא בהר והיו בקריאת ים סוף, אכלו מן ושתו מבארה של מרים, שהם אנשים פשוטים. אלא מה? כל הזמן חיפשו להידבק בקדוש ברוך הוא. לכן הוא אומר, החטאים שלהם היו כאלה שרצו להידבק מהר מדי. איך נראה מהר מדי? ודמו כמבסט מונרים כמו שיקורים. זה הפשט בפסוק. עד כאן רבינו בחיי חלק א', כפי שאמרנו, דרוש ב' לתתבת. נחזור בחזרה לחלק ב'. אומר היערות דבש בחלק ב', משה רבינו נאמר עליו, ותחסרהו מעט מאלוקים. 49 שערים היו לו, לשער החמישים הוא לא הגיע. מתי הוא קיבל את שער החמישים? אז זה רבותינו אומרים, ביום פטירתו. הקדוש ברוך הוא אומר לו לעלות להר נבו. אנחנו בעזרת השם מחברים
את פרשת וזאת הברכה ביחד עם פרשת בראשית. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, ויעל משה, פרשת וזאת הברכה שקראנו בסייעתא דשמיא ביום שני, ויעל משה מערבות מואב אל הר נבו ראש הפסגה אשר על פני יריחו, ויראו השם את כל הארץ ואת כל הגלעד הדן. איך אפשר לראות את כל הארץ? יש לבן אדם בעיניים שלו אפשרות לראות את כל הארץ? איך? רק בתמונות הוא יכול לראות. לראות במבט על הר נבו, אתה יכול לראות את כל הארץ? איך אתה יכול לראות? אומרים רבותינו, ויעל משה מערבות מואב אל הר נונבו. הר נבו זה לא הר נבו, זה ההר שבו משה רבינו קיבל את שער החמישים. באמצעות שער החמישים אתה יכול לראות את כל העולם כולו. זה השער שנאמר הר נבו, הר נונבו, זה קיבל משה רבינו ביום פטירתו. נותנים את זה למשה רבינו ביום שבו הוא מסתלק מן העולם. זה כשאתה מגיע להשגה הזאת, אתה לא נמצא בעולם. השער החמישים אתה מקבל ביום האחרון לשהותך בעולם הזה. ולכך נחסר ממשה רבינו שער אחד. ושער המישים אי אפשר לחי להשיגו. אדם חי לא יכול להשיג אותו. כי בהשיגו אור גדול כזה, תדבק נפשו למעלה ותיפרד מהגוף. באותו רגע שזה יקרה, תדבק נפשו למעלה ותיפרד מהגוף. כי תתהווה לאור עליון כנר קטן המדבק כאור גדול. והוא שאמרו רבותינו, הציץ ונפגע. מי זה הציץ ונפגע? אומרת הגמרא, בן עזאי הציץ ונפגע. מה זה הציץ ונפגע? אומר פשוט מאוד. כי כל המשיגים אור רב נפשם תדבק בשורש למעלה. לכך נאמר, כי לא איראני, אדם וחי. באותו רגע שהוא מגיע לפסגה, בן עזאי מה עשה? עלה לפרדס, איזה פרדס זה אתם חושבים? הפרדס זה גן עדן. מה הוא הגיע? הגיע לשער החמישים, הציץ ונפגע, הוא גמר את החיים. וזה היה הפיתוי של הנחש לחווה. אמר הנחש, משה רבינו יגיע לשער הממתת, וביום שיגיע לשער החמישים הוא לא יהיה פה. אמר הקדוש ברוך הוא, ביום אוכלכם מעץ הדעת, מה יהיה? מות תמות. אמר הנחש לחווה, אין זה עונש. הקדוש ברוך הוא לא אמר, אני אעניש אתכם במוות. אני רק רוצה להגיד לכם, אתם צריכים לדעת את המחיר. נדב ואביהו ידעו שהם הולכים לשלם מחיר. אז מה הם עשו? אף על פי שידעו שימותו, לא נמנעו מלקרוא ולחיבת הקודש. אנחנו מוכנים לשלם את המחיר, להגיע לשער החמישים ולמות. הקדוש ברוך הוא אומר לכם, ביום אוכלכם ממנו מות תמותון. מות תמות. איך יכול לבוא הנחש ולהגיד לא תמותו? וברוך אמר תמותו. אומר היערות דבש, כשאתה אומר מות תמות זה נשמע עונש, תקבל עונש תמות. אומר לא, זה לא עונש. אומר הנחש לחווה, זה לא עונש. אני רק רוצה להסביר לכם. ביום אוכלכם ממנו תגיעו לשער החמישים, אם תגיעו לשער החמישים תהיו בבחינה של בן עזאי, הציץ ונפגע. תהיו בבחינה של נדב ואביהו, בקרבתם לפני השבע ימותו. אין זה עונש. הוא לא סותר את דברי הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר להם מות תמותון, זה מציאות. אומר להם הנחש, לא טוב מות תמותון, הכוונה במוות טבעי כעונש. היות ותאכלו מעץ הדעת טוב ורע, תגיעו בבת אחת לשער החמישים, תגיעו לשער החמישים, מה תהיה התוצאה? תדבק נפשכם מיד בקדוש ברוך הוא, והתוצאה תהיה שתמותו. ולזאת, אדם וחווה, שנתאבו לדעת השם ולהשיג נועם עליון, לא ישגיחו במותם או פירוד הנפש מהגוף. לא היה אכפת להם. נאכל, נדבק בשכינה ונמות. שווה המחיר. שווה המחיר להגיע להבין את הנהגת הבריאה בשער החמישים ולמות. אם ככה הוא אומר, אל תחשוב שהאנשים האלה אכלו כי תאווהו לעיניים, רצו לאכול כי אתה חושב שזה מנגו וזה טעים ואכלו את זה. לא. מדובר כאן בדבר רוחני. מדובר כאן בנדב ואביהו. מדובר כאן בבן עזאי שהציץ ומת. אתה מבין במה מדובר? מדובר כאן בדברים במימד רוחני שאין לנו שיעור לגודל שלו. זה המימד שמלמדים אותנו רבותינו בחטאם של נדב ואביהו. אני רק רוצה לסיים בסנסן אחד. המן מן התורה מניין? שנאמר המין העץ. מה אומר המן? יעשו עץ גבוה 50 אמה. אומר הירות ואש 50, בדיוק 50, מה הביא מ-45, בדיוק 50. הנחש זה המן, זה אותו דבר. המן מן התורה מניין המין העץ. לפי שידע המן שגדלותו של מרדכי היהודי כגדלותו של מוישה. כך אומרים חז"ל.
בשעה שעלה אליהו למרום, אמר למוישה רבינו, בוא, תאיר משהו, שאל, יש צדיק למטה? אומר, כן, יש מרדכי למטה, משה למעלה, מרדכי למטה. עמדו שניהם בתפילה לבטל את הגזרה. מרדכי הגיע כבר לשער הממתת. הגיע לשם תת שערי בינה הוא הגיע. אומר המן, אני אגרה אותו. מה אני אגרה אותו? יעשו עץ גבוה 50 אמה, אני אגרה אותו להיכנס לשער ה-50, ואז מה יהיה? באופן אוטומטי יתלו אותו על העץ. יתלו אותו על העץ, לא הכוונה יתלו אותו על העץ באופן פיזי. יתלו אותו על אותו עץ, שהעץ של אדם הראשון, שמנו אכל אדם הראשון, והגיע לשער ה-50. הוא מביא את ההספד שאמר הארי הקדוש על הרמק, על רמו של קורדוברו, כי יהיה באיש חטא משמת מוות והומד ותלית אותו על עץ. אם אין לך שום חטא על מה לתלות אותו, תתלה אותו רק בחטא עץ הדעת. הוא אומר, זה מה שנאמר כאן גם אצל מרדכי ואסתר. המן מן התורה מיני מגיעים כדי להידבק אליו. בא רבינו בחיי ואומר, הוא אמר שלמה המלך, דבש, ושחזר מלמדים אותנו, עד כמה אדם יכול לאכול דבש, אומר שלמה המלך, תדע לך, דבש זה דבר מאוד טעים. אבל דבש יש לו מחיר. מה המחיר שיש לו? נקרא את הדברים במה שכותב לנו כאן רבינו בחיי בפרשת פקודי. נקרא אותו בהקדמה לפרשת פקודי. אמר שלמה המלך, דבש מצאת אכול דייך. זה רבי עקיבא. רבי עקיבא ידע כמה לאכול מהדבש, לא לאכול יותר מדי. פן תזבהנו והקעתו זה בן זומה. אחר שהורה להשכיל ולחקור בדרך האפשר, הזהירו שלא לחקור בחלק הנמנע, בא לדבר בחלק ההשגה, והזהיר שתהיה הזקתו צרופה ומזוקקה בלי סייגים. אומר לנו כאן הרבינו בחיי, טוב מעט בעירת השם, הזהיר שלמה את האדם, שיתבונן בעניינים השכליים, כפי השגתו בחלק האפשר, ולא ירצה להתחכם ולהטריד בשכלו בחלק הנמנע, שעליו אמר שלמה המלך, ואל תתחכם יותר. כי טוב מעט בעירת השם, כלומר, טוב שישכיל וישיג לו ההשגה מועטת ויראה את השם יתברך מעוצה רב, מריבוי החוכמה יותר מכדי השגתו, כי יבוא מזה למבוכה ומהומה וזהו מהומה הוא. לפי שאם המעט תתעלה ותתענג, ועם הריבוי יאבד וישתומם, ותהיה נפשו נטרדת מן החיים הנצחיים האמתיים, מאותם המעלות הראויות לתת לה מבית המלך. וכעניין הדבש, שהוא ערב לגוף ומיעוטו ובריבויו יזיק, על כן אמר שלמה, דבש מצאת אכול דייקה, פן תשבענו והקעתו, יזיר עליו, שיוכל ממנו די סיפוקו וישאר בקרבו, כי אם יוכל ממנו בשפע וריבוי יותר מדי, יקי הכל, ואפילו המעט שקנה יפסיד. כך קרה למי שיחשוב להשיג יותר משיעורו, ומכדי השגתו שיחפות הלכת לפנים, ישוב הכל פנים לאחור. וזה מה שנאמר על בן זומה, שבן זומה איבד את כל מה שיש לו, כשנעשה איבד את שפיות דעתו, כאשר נכנס למקומות שהיה אסור לו להתקיים בהם, על אחת כמה וכמה אחר, שעלה למקומות כאלה והגיע לכפירה, ועליהם נאמר שהם קיצצו בנטיות. מה זה קיצצו בנטיות? אומר לנו רבינו בחיי, קיצוץ בנטיות זה חטאו של אדם הראשון. יש נטייה שיש שלבים כדי להגיע אליה, שאתה מטפס גבוה מדי ומהר מדי, אתה יכול להגיע למצב שתאכל יותר מדי דבש, תקי אותו או שתסתלק מן העולם. למדנו, כמו שאמר לנו בעל חובת הלבבות, אתה מתחיל ללמוד חומש בראשית, אל תיקח את הגרסא דינקותא, תבין שהדברים הם עמוקים מאוד, יותר מדי גבוה אסור לנו לטפס, אבל לפחות בגובה שאנחנו יכולים עוד להבין, נזכנו הקדוש ברוך הוא, מתחילים מבראשית, שנזכנו הקדוש ברוך הוא שנוכל לשבת וללמוד בצוותא בעזרת השם, כשם שהתחלנו את החומש הזה בסייעתא דשמיא, כך נזכה בעזרת השם, שיקוים בנו סיסו ושמחו בשמחת תורה, סיסו על זה שאנחנו סיימנו חומש דברים, ושמחו על זה שהתחלנו חומש בראשית, נגיל ונשמח בזאת התורה, כי אילנו עוז ואורה.